השבוע אנחנו ננסה בדרך התניא למצוא קשר בין רעיונות שנמצאים בספר התניא הקדוש לבין רעיונות רוחניים בתוכנית 12 הצעדים. אז לפני שנתחיל, בוא נבין מיהו הצדיק שכתב את ספר התניא ומתי. אז האדמו"ר הזקן, רבי שניאור זלמן מלאדי, נולד בסביבות 1745 ונפטר ב-1812. הוא כתב את ספר התניא, ספר שעל פי מה שהוא כתב ואמר, הוא ספר שעונה לנו על כל השאלות, מי אנחנו, איך לשמוח ולמה נולדתי. ספר התניא הוא ספר שנותן לנו את הבסיס הרוחני כיצד לחיות בעולם הזה. להבדיל אלפי הבדלות, יש לנו את תוכנית 12 הצעדים, תוכנית שנכתבה על ידי ביל ובוב ב-1935, תוכנית שנותנת לנו 12 צעדים, 12 מסורות ו-12 עקרונות רוחניים איך לחיות בעולם הזה. אז הרבה לפני בוב וביל, יש לנו את הספר של התניא שמסביר לנו בדיוק כיצד אנחנו יכולים לשרוד ולחיות בעולם הזה, ואפילו לשמוח וליהנות. אז נתחיל עם הרעיון השיעור, אנחנו ננסה למצוא את הקשר בין הרעיון בתניא של ספר של בנונים לבין המחלה על פי תוכנית 12 הצעדים. אז בואו נתחיל. ספר התניא ידוע כשהוא ספר שאומרים שהוא ספר לבינוניים. איך אומרים? הלוואי שנהיה בינוניים. מוזר, בינוני, מה הכוונה? ויותר השאלה מזה, איך זה מתקשר לרעיון של מחלה והחלמה בתוכנית 12 הצעדים. אז בואו נתחיל. אנחנו רגילים שיש רשע, יש בינוני ויש צדיק. צדיק זה מי שרוב המצוות, אם לוקחים שוקלים את המאזניים בין מצוות לעבירות, הרוב זה מצוות, אז הוא צדיק. רשע, הרוב הוא עשה עבירות ולכן הוא נקרא רשע, ובינוני זה חצי חצי. מוזר שספר התניא אומר לנו הלוואי שנהיה בינוניים, הרי אנחנו חיים בעולם מודרני, אנחנו רוצים להיות 100% צדיקים. בנוסף לזה, אם נסתכל, אנחנו עוד מעט בראש חודש תשרי, כשאנחנו מתחילים את התפילה ביום כיפור, אנחנו אומרים, הרי אנחנו מתירים להתפלל את העבריינים. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים להיות עבריינים, אנחנו רוצים להיות צדיקים. אז מה זה הספר הזה שעליו מבוססת כל החסידות שאומר, הלוואי ונהיה בינוניים? כדי להבין את זה, צריך להבין עיקרון רוחני מטורף. לכל אדם יהודי יש שתי נשמות. יש את הנשמה האלוקית, שזה השורש של הנשמה מלמעלה, שהוא טהור, חלק אלוק ממעל, ואף אחד לא יכול, לא משנה מה עשית, הוא תמיד יישאר טהור והוא תמיד שם למעלה. ויש את הנשמה הבהמית שהיא בעולם הזה. בעל התניא, האדמו"ר הזקן, אומר לנו, תדע לך אדם, אדם צדיק זה אדם שהוא הצליח לעשות נוקאוט לנשמה הבהמית שלו. מאוד מעטים. הרשע זה שבכלל הוא לא מכיר בכלל בנשמה האלוקית שלו, והוא חי רק בעולם של מחלה, עולם ההתמכרות. לעומת זה הבינוני, הבינוני זה אדם שהוא עושה את כל המצוות, אבל הוא מבין שיש לו גם נשמה אלוקית וגם נשמה בהמית, והוא משתדל אך ורק לפעול על פי אותה נשמה אלוקית. הלוואי ונהיה בינוניים. אם ניקח את הרעיון הזה של הלוואי בינוני למחלה בתוכנית 12 הצעדים, תוכנית 12 הצעדים מדברת שלכולנו יש מחלה רוחנית, התמכרות, אם זה לשומן, אם זה לרגשות, אם זה לכעסים, אם זה לסמים, אם זה לסיגריות, אם זה לכסף, זה מחלה רוחנית. באה תוכנית 12 הצעדים ונותנת לנו כלים, או מחלה או החלמה. אם בן אדם הוא נמצא בהתמכרות פעילה, זאת אומרת לדוגמה אדם כעסן, הוא יכול להיות צדיק גדול וכל היום להתפלל, אבל אם הוא כל היום כועס, מבחינת 12 הצעדים הוא במחלה, דהיינו הוא נמצא רשע.
אם אדם נמצא, הצליח לנצח את ההתמכרות שלו, הוא בהחלמה מלאה, אין כזה דבר. אנחנו כולנו כל יום גם וגם. כמו התניה, הלוואי בנוני, הלוואי שנחיה על פי עקרונות של התוכנית ונצליח להשתיק את המחלה שלנו, אבל המחלה שלנו היא לעולם לא הולכת לישון. אז אנחנו מבינים שאנחנו הלוואי בנוניים, וכל היום שלנו בעולם הזה זה גם וגם, גם מחלה, גם החלמה, גם מלחמה עם הנפש האלוקית שלנו, וגם מלחמה עם הנפש הבהמית שלנו. ועלינו בעולם הזה למצוא את האיזון. ספר התניה נותן לנו את הכלים, 53 פרקים, אז החלק הראשון של ספר התניה, הוראות ברורות איך לשמוח. מי אני בעולם הזה? לא מי שאמרו לי, איזה פרסונה אמרו לי שאני, אלא מי אני באמת על פי הנשמה האלוקית שלי ולמה נולדתי. כי ספר התניה, האדמור הזקן אומר, לפני שבאנו לעולם הזה, בורא עולם נתן לנו משימה, למה נולדנו? ואם נלמד את התניה נדע את זה. אז השילוב הקטלני של ספר התניה שהוא לצדיקים גדולים ולנו לפשוטי העם, תוכנית 12 הצעדים ביחד, זה מתכון מנצח. אנחנו ננסה מדי פעם להעלות שיעורים שמחברים בין רעיונות מהתניה לבין רעיונות בתוכנית 12 צעדים. בעזרת השם נעשה ונצליח, והלוואי ונהיה בינוניים ונצליח גם וגם עם המחלה וההחלמה. אוהבת אתכם, אפרת.